הנשים הקרובות של פעם, אני מיכל. ומותק, אל תשכחי אותי, מיכאל. מיכאל הזה כל הזמן מפריע לי. היום אני אעשה לכם סרטון של סוגים של בנים בט"ו באב, מה שנקרא יום האהבה שלנו. ואני אשלב לכם כאן גם כמה DIY ככה רעיונות לבנים שוואלה לא יודעים מה אני אתן לאישה המהממת שלי בוולנטיין. ואגב, אם אתם רוצים לראות אותי בתחרות של מנה חמה, אני אשים לכם את הקישור למטה. אם אתם רוצים גם להשתתף בתחרות, יש שם פרסים של eBay וכולי וכולי. אז בואו נתחיל. הרומנטים, אלו שיכתבו לך שיר וגם ישירו לך אותו. יאללה אהובתי, כתבתי לך שיר. מלאת אהבה, את פוסעת אליי, מביאה לי מרגוע ושמחה לחיי. זה לא שיר של אייל גולן. נו, ומי את חושבת שכתב לו את זה? העצלנים, אלו שפשוט אין להם כוח. וואלה, מה אני אקנה לה? בוא נראה. לא, לא. וואלה, אין לי כוח. אני לא אקנה לה כלום. וואלה, אני אתן לה נשיקה. אז מה קנית לי? נשיקה. השכחנים, אלו שוואלה שוכחים, זה יום אהבה היום. וואי, שמש משגעת אותי! הלו אחי, מה קורה? מה זאת אומרת ט"ו באב היום? מה זה? וואלה, אי אפשר להחליף ליום אחר? למה אני לא מוכן על עצמי? וואי, איך שכחתי, חברה שלי תהרוג אותי. הגאונים, אלו שיביאו לך מתנות שאת בחיים לא תחשבי עליהם, וזה הדברים הכי שווים ביקום, ואת כאילו וואו, והם כאילו שיואו, ופשוט פרפרים. תנחשי מה הזמנתי לך. מה? הזמנתי לך תור איפור אצל המאפרת אשלי וקסמן בקש. חושב שאני מכוערת לאיפור? לא, לא, זה לא... היצירתיים, אלו שהכל אצלהם מקורי. הם יעשו לך צנצנת רומנטית עם 100 סיבות למה אני אוהב אותך ועם מלא לבבות. העשירים, אלו שיש להם הרבה כסף וכל מה שהם יעשו זה פשוט לקנות לך מתנות. הבאתי לך מתנות, בבקשה. תמיד לקראת יום האהבה יש מלא מבצעים והנחות. את זה קניתי בללין במבצע של קנה 3 מארזים, קבל 3 מתנה. יש בזה לופה, קרם גוף קצפת וסבון קצפת. המארז הזה מספרינג במיוחד לט"ו באב, ותרשו לי לומר שהתאהבתי בריח ובאיכות. אבל מה שיותר אלהיב אותי זה שזה אשכרה מחומרים טבעיים ונוצר בישראל, ומי שמכיר אותי יודע שאני אוהבת לפרגן למדינה שלי. לפעמים אפשר גם לחשוב מחוץ לקופסה וליצור קופסת יופי לחברה שלך. אפשר לקחת קופסה במיוחד ליום האהבה או סתם קופסה יפה, להפוך את זה לפנסי, תשים בפנים משטח יפה ותמלא את הקופסה במוצרים איכותיים שהיא אוהבת, כמו אלו למשל, בוסם, אודם, לק וקרם ידיים. ואל תשכח להוסיף ורד לאווירה יותר רומנטית. ואחרונים חביבים, הפשוטים, אלו שיעשו דברים טיפוסיים ורגילים שאתם עושים ביום יום. אהובתי, הזמנתי לנו כרטיסים לסרט יחידת המתאבדים. בגניב. ואל תשכחי את הסינגל בויז. All the single boys, all the single boys, all the single boys, all the single boys, now put your hands up. היי בובה, היי בייבי, שלחי נשיקה לאמא שלך. וואלה, call me babe, כיף להיות פנוי, אה? טוב, אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם ושקצת צחקתם, שיהיה לכם יום נפלא. שיהיה לכם יום נפלא.
אומר את הבעיה האחרון, ביי.